אני אומר, לא, לא רבים כל כך מעניין אותם הנושא הזה. זהו סיפור ברנז'אי. אבל ראוי שיעניין, כן, וראוי אנחנו. שתשתמשו במסך, וראוי שתעשו את המאבק הזה, כדי שזה כן יובל לידיעת הציבור. רותם דנון. זה חשוב. מזל מועלם. תודה רבה גם לשניכם. שבת שלום לכולכם. עניין אחר השבוע, זה קרה בקופת חולים בחולון. מטופל שלא היה מרוצה מאופן הטיפול בו, שפך חומר דליק על האחות טובה קררו והציט אותה למוות. תמיד אנחנו אומרים, עד שלא יקרה פה משהו, אף אחד לא יתעורר. הנה זה קורה, ולא בפעם הראשונה. האם באמת מישהו יתעורר? ריאד עלי העביר יום בבית חולים אסף הרופא, ושמע שם שאלימות כלפי צוותים רפואיים היא דבר של שגרה. התחלתי לטפל ביולדת, ראיתי במצגים של המוניטור שמדובר באירוע די דרמטי מבחינת העובר ושחייבים לסיים את הלידה. חשתי לחדר הזה והיה ברור לי שצריכים לסיים את הלידה בלידת וקום, ותוך כדי הכניסה שלי לחדר עם מכשיר הוואקום כדי לסיים את הלידה בוואקום, הבעל שישב פה בכיסא פתאום זינק עליי וניסה לדחוף אותי החוצה, ניסה לגרור אותי מחוץ לחדר, תפס אותי בזרוע פה, ניסיתי להסביר לו שמדובר בחיי תינוקת שלו, הזעיקו בינתיים את אנשי הביטחון, למעשה לידה התרחשה כשהוא היה לרצפה פה, עטוף באנשי ביטחון שמנסים להוציא אותו מתוך החדר. לכאורה מחלקת יולדות בכל בית חולים אמורה להיות המחלקה שבה הכי הרבה שמחת חיים, הכי הרבה רוגע, שלווה, סבלנות, סובלנות, קבלה, נתינה, וכל מחסן המילים היפות שלנו. אבל התחלנו במילה לכאורה, וזה נשאר שם, על מדף הלכאורה שלנו, הכל כך ישראלי. הבעיה שאנחנו מתרגלים לאלימות, ומתרגלים לתפקד בתוך אווירה שהיא מאיימת. יש לנו איש ביטחון פה, ואני עכשיו הולך לאכול, פה הוא עומד בדרך כלל, הולך לאכול, ואני מרגיש לא בטוח בחצי שעה שהולך לאכול. זה מוקד האש, המקום הזה. מוקד האש, הכוונה למחלקה לרפואה דחופה, המיון, ונטלי, כמו שאר אנשי הצוות הרפואי במקום, יודעת לגולל לא מעט סיפורים על אלימות שחוותה או הייתה עדה להם. לפני איזה חודשיים היה אבא שהגיע בשעות הבוקר. הוא הגיע עם הבן שלו. הוא הגיע מפצח גרעינים והוא עיף את הגרעינים על הרצפה. אז אחות אחראית אמרה לו, אדוני, אני מבקשת ממך לא לפצח את הגרעינים, היא העירה לו. הוא נורא נורא כעס. והוא התיישב על מיטה של ילד אחר. אז היא ביקשה ממנו, אדוני, אתה יכול להיות ליד הבן שלך? אני צריכה את המיטה הזאת לילד אחר. והוא כל כך כעס, הוא כילל, הוא התקרב אלינו וירק על שתינו. וניסינו להבין איך לכל הרוחות אפשר אחרי אירוע שכזה לתת למטופל הבא שירות מקצועי. אתה לא יכול לעשות אם זה לא בא מעמקי נשמתך. אם אתה לא רוצה לעשות את זה, זה לא המקום שלך. זה שליחות, זה פשוט שליחות. בגלל זה אני אומרת שאתה עומד מול אנשים ומקללים אותך, אז הרבה פעמים אתה אומר לעצמך, טוב, הוא כועס, הוא חולה, אמא שלו חולה. אתה מנסה לחפש תירוצים, אבל זה לא נכון. אנחנו קוראים לביטחון, אבל זה לא מספיק. כי ברגע שאתה לוחץ על לחצן מצוקה, הביטחון לא נמצא לידך שנייה, ברגע הזה יכולים לכסח אותך. וזה בדיוק מה שקרה לאחות טובה קררו. דקות יחידות חלפו בין הגפרור שהצית אותה בחיים, לבין הגעת הצוותים שניסו לשווא להציל אותה. זה כל הזמן מפריע לי, מה היא חשבה בשלוש דקות האחרונות של חייה? על מה היא חשבה ומה היא הרגישה, זה בעיניי, זה תופס אותי עכשיו, אני קם עם זה בבוקר ואני הולך לישון עם זה בערב, אני לא יודע מה להגיד, נורא בעיניי, אם הגענו לשם משהו לא בסדר. דוקטור אייל יחזקאל, יושב ראש ועד הרופאים בבית החולים אסף הרופא, תיאר לפנינו מציאות בלתי נתפסת של אלימות מתמשכת, לרוב מילולית, שלא מגיעה אל התקשורת ולא מדווחת לכל גורם רשמי, אולי רק בתוך המחלקה או בית החולים עצמו. אני בודק ילד, ולפעמים ההורים שלו כועסים עליי, עוד לפני שהם נכנסים לחדר, כי התעכבתי עם ילד אחר, אז הם צועקים עליי, מהדלת, מה צריך להיות? רבק, אני צריך לבדוק את הילד שלכם עוד 5 דקות. על מי אתם צועקים?
מישהו פשוט זורק חפץ, הופך משהו. אלימות יכולה להתבטא באיום. נחכה לך למטה, חכה שתרד לאיזשהו מקום, שתצא החוצה. אנחנו יודעים איפה אתה גר. אלה מצלמות אבטחה? אלה מצלמות אבטחה. יש לנו גם מתוך החדר עצמו מצלמות אבטחה. יש לנו לחצני מצוקה. יש לנו ביטחון שעומד בכניסה, ועדיין אלימות קיימת. תירוצים או צידוקים אין ואסור לחפש. הסברים אפשר למצוא למחביר, הרבה חולים לצוותים רפואיים מעטים, תורים ארוכים ועוד ועוד. אבל בשורה האחרונה כמשל, נשארה טובה קררו לבדה חשופה ללא כל הגנה מול מטופל אלים ששפך את זעמו עליה בחומר דליק וגדע את חייה. אני מנסה להבין, אם ישימו לכם 10 מאבטחים במחלקה, זה יהיה יותר טוב? למה אנחנו צריכים לעבוד בכלל עם מאבטחים? אנחנו באים לתת שירות לקהל, אנחנו באים לשרת אנשים, למה אנחנו צריכים לעבוד עם מאבטחים? אל חדר המיון באסף הרופא הגענו ביום יחסית רגוע. אנחנו מדברים על 36 מטופלים שאנחנו אומרים להשכיב אותם ב-24 מיטות, בדרך כלל זה 70-80 מטופלים שאנחנו אומרים לתת להם בעצם אותה מקום על 24 מיטות, זה עדיין יום רגוע. מתוך הבנה שאלימות יכולה להתפרץ בכל רגע נתון, המציאו כאן תקן חדש, מתאם שירות. חלק מהתפקיד שלו לתאם ציפיות עם אותם מטופלים שמגיעים, ולנסות להפחית את סף הרגישות וסף הכאב, ולעשות בהחלט תיאום ציפיות מרגע הראשון שמטופל נכנס למיון. תפקידך זה להאריך את הפתיל? כן, יש אנשים שהם חסרו סבלנות לפעמים, וזה צריך להסביר להם ולהגיד להם למה הם מחכים. ואפילו שאין הרבה אמצעים, ואנחנו בכל זאת עושים את זה ונותנים כמה שאפשר, ונותנים את 100%. ואם אתם תוהים איך נגמר סיפורו של האדם שירק בבנים של האחות נטלי... הוא קיבל אזהרה. אזהרה? כן. הוא קיבל אזהרה. יריקה שווה אזהרה? כנראה. אבל במקרה של דוקטור יוסי, הוחלט בבית החולים אסף הרופא ללכת עד הסוף, תלונה הוגשה והתוקף עומד לדין. ניהלנו משפט הוכחות ונגזרו עליו 3 חודשי מאסר. שאני לא מעודכן אם הוא אכן ריצה אותם או לא, אבל לפחות בקטע הזה מוצא איתו הדין. זה מסתכם, אני חושב, בסופו של דבר בשני דברים עיקריים. חינוך מהגיל הרך, מהגיל הצעיר, ואכיפה. בתי משפט ואכיפה. אבל לרוב, אלימות, במיוחד זו המילולית, נגמרת רחוק מעיני התקשורת, שהרי זו מגיעה כשדם ניקז וגופה עולה באש. טוב שנזכור שמקרים קיצוניים אלה הם רק קצה הקרחון. אני עובר במסדרון הזה ואני אומר בוקר טוב לחולים, שואל מה שלומם. ככה אני מתחיל את היום שלי, אני קמתי לטפל באנשים. זה נורא קשה להגיע עם המחשבה הזאת ולחטוף גל של אלימות מילולית ולעיתים פיזית. זה נורא קשה, זה הורס לך הכל.